ואלו הם 60 שניות על לאה קויפמן. לאה נולדה בשנת 1920 למשפחה דתית בפולין. את ילדותה העבירה בוורשה, שם הכירה מקרוב את יאנוש קורצ'אק. היא כונתה על ידי אביה מיניסטר קופ, משום שידעה להתארגן בכל מצב כשם שהיה כשארגנה תפוחי אדמה במרתף לקראת המלחמה, ולא שכחה גם להוסיף את התה של ויסוצקי בכבודו ובעצמו. קצת לפני פרוץ המלחמה פגשה את בעלה לעתיד, איש רזה ושרירי, העונה לשם חיים קויפמן. בתוך זמן קצר הם נישאו. עם פרוץ מלחמת העולם השנייה ובעידוד הוריה, ברחו לרוסיה, ושם לאה לא הסכימה לקבל אזרחות רוסית, ולכן לא הוסגרה לגרמניה כמו אלה שהסכימו. אבל הוגלתה לסיביר, שם חיים עבד כקורת עצים. אבל לאה, מיניסטר קופ, הציגה עצמה כטכנאית רדיו. משם עברו לקזחסטן. My name is Borat. This is my country, here in Kazakhstan. שם נולד ירחמיאל ונאלצו לעבור תקופת רעב קשה. עם תום המלחמה עברו חזרה בפולין וגילו שלא נשאר זכר ממשפחתה. בעקבות זאת ניסו להגיע לארץ על ספינת אקסודוס המפורסמת, אך החזירו אותם בספינות חזרה לגרמניה. ומגרמניה שוב הצליחו להגיע עם סרטיפיקט מזויף על שם ברוניה לארץ המובטחת. וכך בינואר 48 הגיע לאה קויפמן לקיבוץ קטן וירוק בגליל העליון, קיבוץ דפנה. ובאותה שנה נולד הבן השני אהרון במרפאה בקיבוץ, וכשלוש שנים לאחר מכן נולד הבן מאיר בעזרתם של נזירות סקוטיות בבית חולים בטבריה. בקיבוץ דפנה עבדה לאה כמטפלת. לאחר מכן בכל שאר העבודות למעט ניקוי השירותים, אשר מיניסטר קופ הצליחה להתחמק והוחלפה על ידי אישה מסתורית. סטאט רצה ישבת קופה מלובה ולובה קנה במקום קופה מעט? אך לבסוף השתלבה בתחום האופנה בקיבוץ, הוא ויססה את מקומה כתופרת אלית. מכה נוספת נכתה למשפחה כאשר ב-1960 נפל הבן ירחמיאל בעת שירותו הצבאי בצנחנים. ובדיעבד, באותה שנה עלתה אחותה לארץ, אך לזאת נשוב בהמשך. למרות כל זאת, רוחם לא נפלה והמשפחה התרחבה, וברכה, הבת הזקונים, נולדה. בדפנה לאה יצרה קשרים גם מבפנים וגם מבחוץ, וביניהם גם כבוד הנשיא בדימוס יצחק נבון. איתו התאמנה לאה בשחיית חזה בבריכה הקיבוצית. כעבור כמה חגי משק ועוד כמה מלחמות בשנת 74, הפכה לאה לסבתא. כאשר הרה נולדה, והחיים זרמו להם רגועים כמו נחל עדן. חג ה-40 לקיבוץ הגיע, ולאה וחיים נתנו הופעה בלתי נשכחת. לאה מעולם לא עשתה רישיון נהיגה, אך בשנות ה-90 מצאה עצמה נוהגת על קדילק חדשה, הלא היא הקלנועית איתה היא חוצה עד היום את שבילי הקיבוץ בסערה. בשנת 2005 לאה הגיעה לכותרות העיתון והאינטרנט, עם הסיפור המרגש על מציאת האחיינית שרה והידיעה על כך שאחותה הגיעה בשנת 60 לארץ, וכך המשפחה גדלה פתאום והקשר חם והדוק. והיום לאה כבר סבתא לתשעה נכדים, ואומרים שמחכה לנין הראשון. באמת חשבתם שאפשר לספר 90 שנה ב-60 שניות?